היי, חיל האוויר העלו סטורי. תראי. חיילי חיל האוויר, משרתי הקבע שלנו, משרתים בסדיר ובמילואים, חג שמח ושנה טובה. זו הזדמנות עבורי כמפקד חיל האוויר לקראת ראש השנה לומר לכם שנה טובה ולהביט לאחור בגאווה על מה שחיל האוויר עשה בשנה האחרונה ולהביט קדימה בציפייה אל מה שנכון עבורנו בשנה הקרובה. חיל האוויר פעל בכל הגזרות, גם בדרום וגם בצפון. כל הפעילות הזאת שעשינו היא נועדה כדי לאפשר לאזרחי מדינת ישראל לקיים חיים שלווים, לחיות בביטחון, לחוש את תחושת הביטחון. גם בהגנה, הגנה על הגבולות, הגנה על שמי המדינה, גם בהתקפה, כשאנחנו בעצם מסייעים לפיקוד הדרום ולפיקוד הצפון להגן על הגבול, באיסוף מודיעין מדויק, וכמובן כל אלה ביחד משתלבים לכדי פעולה אווירית שנועדה לחזק את ביטחון מדינת ישראל. כל הדברים האלה ביחד מייצרים מצרף פעולה איכותי שאני מאוד גאה בו. הדבר החשוב ביותר שלנו זה האנשים שלנו. אני מאוד גאה בכם, אנשי חיל האוויר. אני גאה בתלמידים שלנו, בשלוחות. אני גאה בטכנאים שלנו, בחיילים בסדיר. אני מאוד גאה בלוחמים שלנו, גם על הקרקע וגם באוויר. אני מאוד גאה בנגדים שלנו. ואני מעריך מאוד את מפקדי חיל האוויר, המובילים את אנשי חיל האוויר, בשגרה ובמבצעים. יישר כוח על העשייה. מדינת ישראל חגגה השנה 70 לעצמאותה. כחלק מהחגיגות האלה, חיל האוויר ציין 70 שנה להקמתו. משרתי חיל האוויר, הביטו לאחור בגאווה על 70 שנים שחלפו, הביטו קדימה בציפייה ל-70 שנים הבאות. חיל האוויר, על סיפו של העשור השמיני של מדינת ישראל, הוא חיל חזק, הוא רלוונטי, משרתים בו אנשים שהם בעלי תחושת גאווה, ואני רוצה לאחל לנו שה-70 שנים הבאות יהיו מוצלחות לפחות כמו ה-70 שנים שחלפו. חג שמח!